לכולן, ותודה שחזרת לצפות בעוד סרטון שלי. למי שפה בפעם הראשונה, אני לרה, והיום אני עושה לכם סרטון על עיצוב תמונות לאינסטגרם. הרבה ביקשו ממני האמת שאני אעשה סרטון על איך אני מעצבת את התמונות, אז סוף סוף התיישבתי ככה לצלם לכם את זה. זה לא דברים מסובכים מדי, אני לא משתמשת ביותר מדי אפליקציות, אז הסרטון הזה לא הולך להיות ארוך מדי, אבל אני אראה לכם איך אני אוהבת לעצב את התמונות, ואנחנו פשוט נתחיל בלי יותר מדי חפירה. הדבר הראשון לפני העיצוב תמונות שאני אמליץ עליו זו אפליקציה פריוויו. זו אפליקציה חינמית שניתן להוריד. היא נראית ככה, אני אראה לכם. זו האפליקציה. בעצם זה מראה את כל התמונות שיש לי באינסטגרם, ובנוסף לזה אני יכולה להוסיף תמונות חדשות שאני רוצה להעלות בהמשך, וככה בעצם אני אראה איך הפיד שלי ייראה עם התמונות שאני רוצה להעלות. לדעתי זה יוצר איזשהו סדר, אתן יכולות לראות אם התמונות באמת מתאימות אחת ליד השנייה, אם אתן אוהבות איך שזה נראה העמוד עצמו. לדוגמה, התמונות שאני לא העליתי זה התמונות בשורה הראשונה למעלה, ואני פחות אוהבת את איך שזה נראה. אני אנסה עוד לשחק עם זה, להוסיף תמונות אחרות שאני יותר אוהבת, כי זה נראה לי כרגע קצת עמוס מדי ולא מתאים בצבעים. אז אני באמת ממליצה להוריד את האפליקציה הזאת, זה יגרום לכם ככה לדעת לארגן את העמוד בצורה הכי טובה ויפה שאתן אוהבות ורוצות. מה שכן, האפליקציה, אמרתי, היא חינמית, אבל מותר לשים רק משתמש אחד. זאת אומרת שאם יש לכם גם עמוד אישי וגם עסקי, זה כבר יעלה כסף לשדרג את האפליקציה כדי שתוכלו להתחבר לשני המשתמשים בלי להתנתק כל פעם. אז ככה, למי שיש לה שתי עמודים באינסטגרם. נמשיך לעיצוב תמונות עצמו. אז באמת האפליקציה שאני משתמשת בה הכי הרבה ולרוב לעיצוב תמונות היא הלייטרום. אני משתמשת בלייטרום גם במחשב וגם בטלפון. בטלפון האפליקציה היא חינמית, ככה שאפשר להוריד ולהשתמש בה ללא הגבלה. אני מאוד אוהבת את כל האופציות שיש שם, יש שם באמת מגוון רחב. אני פשוט אראה לכם לדוגמה תמונה. פה יש לי את התמונות שאוספתי לאפליקציה שאני רוצה לעצב, הן כרגע ללא עריכה, ואני אראה לכם לדוגמה, הנה תמונה שלי ושל טל מיוון. אני אוהבת לשחק עם הכחולים, לעשות אותם יותר תכלת כאלה יפים, חלומיים, זה נראה ישר וואו. אז אני לוחצת פה על color mix ומתחילה לשחק עם הכחולים. הנה זה לא הכחולים, פה, ואני יכולה להתחיל לשחק. אתם רואות איך אפשר להתחיל לשחק עם הגוונים של הכחול? אז כמובן לא להגזים, שזה לא ייראה כאילו מזויף מדי ולא אמיתי, אבל כן אפשר לשחק טיפה, ואני מאוד אוהבת את זה. לדוגמה ככה, נוריד קצת שלא יהיה too much. פה בראשי, לפני המיקס, אני אוהבת להוסיף גוון קטמטם לתמונות שלי. זה עושה אווירה קיצית וכיפית, אז אני עושה טיפה גוון קטמטם. אני אוסיף עוד טיפה כחול, כי ברגע שאוספתי את הגוון הקטמטם, תראו את ההבדל. פה זה קצת להבהיר את התמונה. יש המון המון אפקטים באמת שאתם יכולות לשחק איתם ולראות מה אתן אוהבות. ומה שיפה באפליקציה הזו, זה נגיד הסגנון שאני אוהבת לעצב את התמונות. אתם רואות, זה הלפני, זה האחרי. בעיניי זה ישר נראה קסום כזה יותר, וחלומי, וממש תאילנד. וכולם מעצבים את התמונות ככה, אל תחשבו שכל התמונות שנראות כמו גלויה, באמת נראות ככה ברגע שמצלמים אותם, באמת משחקים עם הצבעים. אתם רואות, זה לא יותר מדי, אבל זה כן לגעת ככה בנקודות, וזה יוצא מקסים. אז עוד פעם, זה הלפני, זה אחרי. דקה של עבודה, ויש לנו תמונה כאילו נלקחה מגלויה.
אז זה הסגנון שאני אוהבת במיוחד לתמונות של הקיץ. אז מה שאני אוהבת באפליקציה, שנגיד עכשיו ראיתי את הגוונים שאני בערך אוהבת, ואם יש לי עוד סדרה של תמונות מאותו המקום, אני אוכל בעצם לשמור את האפקט הזה, את הפריסט, וליצור, הנה אני יוצרת, בוא נקרא לזה יוטיוב, זה השם שלו, אני שומרת אותו, ואז ברגע שאני עוברת לתמונה הבאה, שהיא גם יוון באותם הצבעים, אני בעצם יכולה לקחת עם היוטיוב ולקבל את אותם הגוונים של התמונה, וכמובן פשוט להוסיף עוד קצת ולשחק. עכשיו זה ממש פשוט, אז באמת לא חייב לשמור את הפריסט הזה, כי זה באמת דקה של עבודה, אבל אם יש לכם סדרה של תמונות שבאמת אתן יושבות על למצוא צבעים מתאימים הרבה זמן, אתן פשוט שומרות את זה ושמות את זה, מדביקות את זה על כל התמונות הבאות, ומשחקות עם נגיעות קטנות אם יש לכם מה לשנות. אז עוד פעם, זה הלפני בתמונה הבאה, זה אחרי, אני מתה על הצבעים האלה. בואו נראה אם זה לדוגמה מתאים גם לתמונה שלי מאיטליה. עוד פעם, יוטיוב גם נראה מהמם. שוב, אפשר לשחק לדוגמה עם הגוונים של האור. אני הולכת לכתום, משחקת טיפה. פה אתם רואים, זה כאילו, שוב, פה זה נראה קצת קטמטם מדי, אבל יש תמונות שזה כן מתאים להם לשחק עם הכתום, ואז באמת זה עושה אותך כאילו יותר שזופה. לדוגמה משהו כזה שלא יראה מוגזם מדי, ואז בעיניי זה נראה ממש יפה וזה מוסיף לתמונה. בוא נראה משהו כזה, אז באמת זה הלפני וזה אחרי. יש גם פריסטים מובנים בתוך האפליקציה עצמה, שזה כל אלה, הקל, כאילו, שוב, אתם יכולות לשחק, הנה לראות, זה משחק טיפה, אני פחות אוהבת אותם, אני אוהבת יותר ליצור את הפריסטים שלי, שאני מתחברת אליהן, והסגנון שאני אוהבת, אבל כל אחד ומה שהוא אוהב. אז שוב, באמת רוב התמונות שלי זה על... זה על אותם גוונים, אני אוהבת לשחק על אותם גוונים. פה נגיד זה כבר נראה בהיר מדי השמיים. פה יש לי פריסט שהכנתי כבר לתמונה הזאת, וזה נראה ככה, אז באמת צריך לשחק עם הצבעים פה, לשבת קצת, לראות, ללמוד מה אתן אוהבות, איזה גוונים, איזה סגנון. ונמשיך לאפליקציה הבאה, בואו נראה גם פה רגע. זה מאיטליה. שוב, פה נגיד הכתומים אני אוהבת, אבל צריך לשחק קצת עם השמיים, אז אני יכולה ללחוץ פה על הכחול, לראות מה אפשר לעשות. דוגמה משהו כזה. שוב, לא מדי, שלא יהיה ציורי מדי, אבל זה הלפני. זה האחרי, לדעתי זה נראה חלומי ויפה. בקיצור, אני אמשיך. רגע, אני אשמור לדוגמה את התמונה הזאת. טוב, אז האפליקציה הבאה היא האפטרלייט, שזאת אפליקציה, האמת, שהורדתי די מזמן. אז אני לא זוכרת כמה היא עלתה, כי כן עלתה כסף, לדעתי באזור ה10 שקלים. לא זוכרת, זה באפסטור למי שיש אייפון. יכול להיות שבאנדרואיד היא בחינם, אני באמת באמת לא יודעת. אבל בואו ניכנס ונראה. טוב, אז בעצם אני אבחר את התמונה הזאת שכבר הצבתי, ואני רוצה להראות לכם קודם, פה יש את ה... הנה את הדבר הזה, שזה בעצם כמו מין שכבה של צבע, איזשהו צבע, שזה לדעתי מי שרוצה לעשות אינסטגרם עם אחידות מסוימת, אז היא יכולה להדביק את הצבע הזה, נגיד או ורוד או חום כזה, שזה יותר וינטג'י, איזשהו צבע באמת שאתן אוהבות, שאתן רואות שזה מתאים ליותר תמונות שלכן, וככה הוא יהיה יותר אחיד, כי אתן בעצם תדביקו את סוג של אותו צבע, ואז יהיה גוון אחיד לכל העמוד של האינסטגרם. אז או סתם לפעמים זה מוסיף לתמונה וזה יפה, אתן לא חייבות להשתמש בזה בכל תמונה.
וכמובן שפה אתם, לדוגמה, הצבעים החומים, אני נורא אוהבת שזה מוסיף. ואתם גם יכולות לשחק עם כמות הצבע שאתם רוצות להוסיף לתמונה. אז בעיניי משהו כזה זה נראה מאוד יפה, ככה. נמשיך לדבר הבא, שזה האמת פעם הייתי מוסיפה יותר לתמונות, היום קצת פחות, אולי בסטורי יותר, אבל זה הדאסט, שזה בעצם הכתמים הלבנים האלה שאפשר להוסיף על התמונה. פה התמונה די בהירה, אז אני מקווה שעדיין רואים את זה, אבל זה נראה יפה מאוד שזה כאילו עתיק קצת רטרו, אז זה בעצם פה. אתם רואים? אז יותר בסטורי אני שמה את זה, פעם הייתי שמה את זה גם בפיד, היום פחות. וכמובן יש גם את האפקטים עצמם, שאני מאוד אוהבת את זה, את האלה, בשורה השנייה, ששוב גם אפשר לשחק איתם, ככה לדוגמה, באמצע, לדעתי זה נראה ממש יפה, אז באמת זה הלפני, זה אחרי, בכל ה... זה כאילו מה שאוסיף לי יותר חום כזה, וינטג'י, לדעתי זה נראה תמונה ממש יפה. שוב אפשר לשחק פה, לראות, יש האפקטים שבאים עם האפליקציה, הם נורא נורא יפים. אז אני ממליצה למי שככה לא חווה לה, לדעתי, חד פעמי לשלם 10 שקלים, זה באמת לא נורא. אני לפעמים כן משלמת על האפליקציות כמו שאתן רואות, וזה שווה את זה, אז אני אשמור את התמונה. והאפליקציה האחרונה שאני משתמשת בה זה סנאפסיד, שאני יודעת שיש שם המון המון אופציות וכלים לתמונה ולעיצוב ודברים כאלה, אבל את האמת שאני משתמשת רק בדבר אחד בתוכנה הזאת, ואני אראה לכם. אני בעצם משתמשת בה רק כשאני צריכה, לדוגמה, למחוק משהו ברקע, לדוגמה, אם אני עומדת בקיר ויש משהו, איזשהו לכלוך שמפריע לי, קיר אחיד, ויש איזשהו לכלוך שמפריע לי ואני רוצה למחוק אותו מהתמונה, אז אני משתמשת בזה, או אפילו בים, אם יש איזה בן אדם, ושוב, זה לא תמיד אחיד ונראה טוב, אז צריך לנסות ולראות שזה, שלא שמים לב לזה, אבל אני אראה לכם לדוגמה. אז זו האפליקציה, אני אפתח בעצם תמונה, לדוגמה התמונה הזו. נניח שלא אהבתי את החלונות ברקע, למרות שספציפית בתמונה הזאת אין לי שום בעיה איתם, אבל זו התמונה שככה מצאתי הכי בשלוף. אז נניח שאני רוצה למחוק את החלונות ברקע ושיהיה לי רק קיר לבן, אני לוחצת על כלים ואז על תיקון. ועושה קצת זום ומתחילה למחוק את זה בעצם. ואין חלון. ושוב, מטשטשת פה קצת. ואין חלון, ממשיכה לחלון השני. שומרת, ו... אם לדוגמה גם הפס הזה למעלה מפריע לי, אז אפשר למחוק גם אותו. והרי לנו תמונה עם קיר לבן חלק מאחורה. אז באמת, לא שמים לב לזה, כאילו זה הלפני, זה האחרי. אם לא הייתם יודעים, בואו, לא הייתם יודעים שלא הייתם שמים לב שמחקנו פה חלונות. אז... זו באמת אפליקציה טובה ככה, אני אראה לכם עוד דוגמה. נגיד במים זה לא תמיד יוצא כל כך טוב, אבל ננסה רגע נראה לכם. לדוגמה התמונה הזו, שיש לי פה אנשים במים שמאוד מפריעים לי לפריים ולתמונה שהייתה יכולה להיות מאוד יפה, אבל מה לעשות שהם שוחים פה. אז גם אפשר לנסות לתקן את זה, ושוב אפילו לפעמים אם תמחקו נגיד אפילו שני אנשים שאפשר למחוק, זה כבר יוסיף לתמונה. רגע, לא. אז
כן, רואים טיפ-טיפה טשטוש במים, אבל מרחוק לא באמת רואים את זה, ואם לא הייתי אומרת לכם, סביר להניח שלא הייתם שמים לב שעשיתי משהו כזה. אז אני מקווה שככה קצת עזרתי לכם, באמת, איך שאני אישית מעצבת את התמונות זה לא מסובך מדי, אבל יש באמת את הטריקים הקטנים האלה שמאוד מאוד מוסיפים לתמונה. אני מקווה שנהנתן מהסרטון, תספרו לי למטה מה חשבתן, אם אהבתן את התוצאה הסופית של התמונות. כמובן, אם אתם עוד לא רשומים לערוץ, אני יותר אשמח שתירשמו, וזה ממש מחדל שאתם עדיין לא רשומים. סתם, תירשמו לערוץ, אני אוהבת אתכם. תפעילו את הפעמון כדי לקבל התראה על כל סרטון שעולה, וכמובן תעשו לייק לסרטון, אני אוהבת אתכם, ומאחלת לנו, לכולנו, המשך שבוע מושלם, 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 ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי!